Они глори слава, а эти магист, выгдут чтями себя беголяне, а эти дарят слева, а эти поды, мыши бит гаес лица, выкула плуга, лоя магист и тертовно. За лучшего бойца бригады Гулани всей израильской армии, за моего друга Глори Кэмпбелла, лихаем! מלוכין, תביא את הנשק. קרה משהו, מפקד. בוא נקווה שלא. בוקדים, בושה לצהל. אנחנו לוחמים, על מה אתה מדבר? כל צבא אחר בעולם, כבר מזמן העניף אותך לסיביר. יש לי צבי שורים, אני דברת בוגד, בוגד, קנצה קנצוב תסם ותפגע לשם. הצבא לא רוצה לך אותו. מפקד, זה לא מקבות שלי להיות עם אלה באותו כלא, מפקד! לא נורמלי, אתם יודעים את זה? משפט חוזר! מביא בלסיסה. אני רציתי להיות לוחם מספר אחד. רציתי שיזכרו אותי. עכשיו יזכרו אותך, תאמין לי.